לא רוצה שהרגע הזה יחלוף. שמחי עליי, הוא לא יחלוף כל כך מהר. אני בא נעים. אני לא מאמינה. כבר חצות? אז מה? הלילה הוא צעיר. בחצות בדיוק? הכסף מחוק? מה אמרת? כלום, אני חייבת ללכת, אני חייבת לחזור הביתה. מה פתאום? שערי. אתה לא תבין. חכי רגע, יאללה כמו אחת. עוד לא אמרתי איך קוראים לך. הסומנית שלה. לא עזרות ולא ישקות את שהצא אותה. אנחנו נמדוד את הנעל על כל העלמות הממלכה. מי שנעל תותניה, היא הנסיכה.